לסדר את זה. טוב, ערב טוב במיוחד, אז אנחנו נלמד לעילוי נשמת יצחק וסיסי, תן נשמתו צבא בתור החיים. והערב זה ערב מיוחד, שמשפחת אמיר, יהודה וולרי, כבר שנים ככה עושים הילולה לרמב"ם ולאביר יעקב, תמונות הקיר. אז בעזרת השם ככה לימוד יהיה מכוח תורתם, אנחנו ממשיכים תורתם של ראשונים, אנחנו אומנם עוסקים בתורתם של אחרונים, ויש לנו גם אורחים חשובים, החבר'ה מכיתה ו' ז' שיקשיבו יפה לדברי השפת אמת, קידושים מתוך פרשת השבוע שלנו, ואם יהיה להם מה להעיר, אנחנו מרשים להם גם להגיד ולומר. אוקיי, אז נצא לדרך. אז אומר השפת האמת, אם צריך דפים לשבור עוד דפים, אומר השפת האמת, עניין הפרש האבות, כידוע שבתחילת הפרשה שלנו, אז רש"י מביא, חבל הדפים ולא משתכחים. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, וירא אל אברהם ויצחק ויעקב, ולפי השם לא נודעתי להם, ואז בעצם כביכול שיש איזושהי מעלה מיוחדת לאבות, יותר מאשר משה רבנו. אומר השפת אמת, בדרכו, מסביר את העניין, מה ההפרש ומה ההבדל בין האבות לבין משה רבנו. עניין הפרש האבות לבחינת משה רבנו עליו השלום, שהוריד תורה מן השמיים, הרי ודאי משה רבנו היה היחיד שזכה לעלות לשמיים ולהוריד תורה מן השמיים. משה קיבל תורה מסיני, ודאי 40 יום 40 לילה, מדרגה מאוד רוחנית וגבוהה. אלא מה? מעלתם של האבות, וזה הדבר המיוחד, האבות נעשו מרכבה לשכינה, והוא התיקון בארץ. כביכול האבות לכאורה מדרגתם פחותה, אבל מדרגותם יותר חשובה. באיזה הקשר? שהם בעצם מחברים שמיים בארץ. וזה מה שהוא כותב בסוף השורה הראשונה, וזה נצרך מקודם, כמו שכתוב, דרך ארץ קדמה לתורה. התורה זה המציאות הרוחנית, הדרך ארץ זה המציאות הטבעית, הגשמית. דרך ארץ קדמה לתורה, זה כמו שנגיד לצורך העניין, הגוף קודם לנשמה. מה זאת אומרת? ברור שהנשמה היא יותר עליונה, אבל מצד שני, הנשמה פה, בעולם הזה, בלי הגוף, אין לה מקום. מי שנותן מקום לנשמה פה, במציאות שלנו, בעולם הזה, בעולם העשייה, זה רק הגוף. ולכן לגוף יש ערך, יש משמעות, יש חשיבות, וזה בבחינה של דרך ארץ קדמה לתורה. החומריות שקודמת לרוחניות. האבות קודמים למשה רבנו, בהקשר הזה שהאבות נעשו מרכבה לשכינה, אומר השפת אמת, בזה שהם חיברו ותקנו וגילו את המציאות הרוחנית בתוך עולם הטבע, וזה מבחינת ארץ ישראל, מקום המקדש, מוכן להשראת השכינה. ולכן מזכירים בתפילה דווקא אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. הרי בית המקדש הוא המקום שבו שורה השכינה. בית המקדש הוא המקום שאליו איננו כולנו נשואים, כי מידת דוד צדיק בנוי לתלפיות. אז הנה אנחנו מתפללים, על מה אנחנו מתפללים? מתפללים על גאולה, אבל גאולה מתוך המציאות שבה אנחנו חיים. ולכן אומר השפת אמת, אנחנו מזכירים בתפילה, מדי יום, במקרה תפילה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, לא אלוהי משה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, כי הם שוב מסמלים את המציאות הטבעית המתוקנת, מרכבה לשכינה, שיכולים לקבל על הכל בכוח האבות, וזה עיקר הגאולה. בגוף שהוא מורכב מארבע יסודות, וזה ארבע לשונות של גאולה, הוצאתי, הצעתי, גאלתי ולקחתי, כי יש לה ארבע יסודות שורשים גדולים מאותיות השם יתברך כידוע, לנו לא כל כך ידוע, אבל בכל אופן דברים נסתרים, שבעצם אומר השפת אמת, אש, רוח, מים, עפר, זה כנגד ארבע אותיות של השם, כנגד ארבע לשונות גאולה. ברעיון, לפחות את הרעיון בגדול אנחנו יכולים לקחת כאמירה שההופעה של ההוויה, הופעה של י' כו' זה בתוך המציאות הטבעית. כשאנחנו מדברים על המציאות הרוחנית, העליונה, מלאכי השרת, הרי תמיד יש מחלוקת בין הראשונים, חשוב לדעת, כשאנחנו בוחנים מלאכים מול בני אדם, מי יותר עליון? מלאך או אדם? מה אתם אומרים? ילדים, נערים, מה אתם אומרים? מי יותר, אדם או מלאך? מלאך לוקח, וואלה, אמרתם מלאך? אתם צודקים, אבל לא לגמרי. והרני מסביר, עכשיו תקשיבו טוב לשאלה. מי יותר קדוש וחשוב? האם מלאך או אדם? אז באופן פשוט, יש, הנפש החיים מביא שיש מחלוקת ראשונים בשאלה הזאת. יכול להגיד, מה זו שאלה פילוסופית, מה מעניין אותי? אני בן אדם וזהו. לא, אני צריך לדעת מה תפקידי בעולם. אם אני יודע שיש לי מעלה גדולה על המלאך,
אז בעצם אני מבין שיש לי אחריות גם על עולמות עליונים, וככה ההכרעה גם. מלאך, כמו שהחבר'ה הנערים אמרו, הוא יותר קדוש, אבל האדם הוא יותר חשוב, כי האדם הוא פועל יותר. כולנו מכירים את מה שחז"ל אומרים, שכשהאדם עושה מעשה טוב, הוא בורא מלאך, כי מלאכה בצד, מי השומרי ראש שלנו? המלאכים, אנחנו לא שומרים על המלאכים, המלאכים שומרים עלינו. הם השומרי ראש, כי מלאכה בצד אלה, יפול מצדך 1000, ובא מיניך לא ייגש. זה בעצם האמירה ששוב בהיבט הרוחני, פה בעולם העשייה, לאדם יש מעלה, לאדם יש יתרון, ואדם זקוק לכוחות עליונים, אבל האמירה הזו המשמעותית, שבעצם האדם פועל ומשפיע גם על העולמות העליונים במעשיו פה המעשי. ונסיים השפת אמת בשורה האחרונה של הפסקה הראשונה, ובכוח ג' אבות ודוד המלך עליו השלום, שהוא כמובן רגל רביעית של המרכבה, יכולים לברר הדלת יסודות. כן, אז דוד המלך בעצם בכוח האבות יכולים לברר הדלת היסודות, וכשנתבררו זוכים להשראת השכינה. אז אם אנחנו מדברים היום על ההילולה של הרמב"ם, אומרים תמיד ממשה עד משה, לא היה כמשה. ומה הרעיון של הדבר? אולי באמת מעלתו של הרמב"ם, ועוד פעם, אין תפקידנו לתת ציונים. היינו אומרים בוא ניתן ציון, חלילה. מוישה רבנו מול רבי משה בן מימון. מי לוקח? ברור שמוישה רבנו לוקח. אבל, שוב, אנחנו למדים שהחיסרון הוא היתרון. זאת אומרת, הרמב"ם לצורך העניין, מעלתו הגדולה, שהוא ידע ביד החזקה, לתרגם את כל התורה כולה להלכות מעשיות. לדעת איך להוריד את אותה תורה גדולה, שבלי מוישה רבנו לא היינו פה, כן? משה רבנו ודאי מעלתו עליונה ביותר. משה הוא בחיר האנושות, שלא נתבלבל. והאמירה ממשה עד משה לא קם כמשה, והאמירה הזו שדווקא משה, רבי משה בן מימון, הרמב"ם זכה להוריד, אגב, כתוב בהקדמה, ליד החזקה, שהרעיון של היד החזקה הייתה כביכול לתת איזשהו מענה, כיוון שרוב הדעים שלא מסיימים את כל הש"ס בקודשים, בטהרות, בנשים, בנזיקים וכו', תלמד את הרמב"ם, והרמב"ם בעצם מקיף בהלכותיו את כל התורה כולה. זה בעצם הרעיון. עכשיו עוד פעם, אנחנו לא נותנים ציונים יהודה. לא, אני יודע, דוד אחד מהאנשים. אבות. נכון. של המרכבה. נכון, לכן מעלתו בהקשר הזה היא גדולה יותר. גדולה ממשה רבנו. זה מה שהשפת אמת אומר, אני לא הייתי מעז להגיד דבר כזה. אבל עוד פעם, לא כציון שהוא עוקף את משה רבנו, אלא כתפקיד. האבות, ופלוס דוד המלך, רגל רביעית במרכבה, כך כתוב בחז"ל, הם בעצם מאפשרים, הרי מה זה מרכבה? יש בבעל התניא שהוא כותב שהגוף, החומר, הוא מרכבה לנשמה. הוא גם מדבר על היחס של הגוף לנשמה, הוא אומר הגוף הוא מרכבה, כן, של הנשמה. וכמו רכב, הוא מסיע אותי, אוקיי? אז הגוף מסיע את הנשמה, לא רק מסיע את הנשמה ממקום למקום, לבוא לפה, למשפחת הניר, ההילולה של הרמב"ם וללימוד שלנו, אלא כאמירה שהגוף גם מרומן את הנשמה פה בעולם הזה, וזה החידוש הגדול, מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בתחילת הפרשה, חבל על דאבים ולא משתכחים בהקשר הזה שאבותינו הקדושים, מעלתם הייתה בהקשר הזה של חיבור שמיים וארץ, של דרך ארץ שקדמה לתורה, של עולם המעשה שקודם לעולם רוחני מופשט. ואגב, עוד פעם, משה רבנו אמרנו קודם, הוא בחיר האנושות, משה רבנו זכה, פרש מן האישה, פרש מן המחנה, היה במדרגה מאוד עליונה, ולכן הוא גם לא היה מסוגל להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. זה מה שאומר פה בשורה השלישית, שזה בחינת ארץ ישראל. אוקיי, בואו נתקדם. הלאה, כן. שזה אברהם או ליצחק או ליעקב, ודוד יותר מוסכם מאשר משה. נכון, אתה צודק. זה בדיוק מה שהוא אומר, כיוון שבעצם בפועל אנחנו זקוקים לחיבור הזה. אנחנו נדרשים להביא את התורה שמשה רבנו הוריד מן השמיים, להוריד אותה לארץ. למרות שלא קם נביא כמשה. חד משמעית. אתה צודק, זה בדיוק ההבחנה בשורה מסכמת. לא קם נביא כמשה, מבחינת המדרגה העליונה שלו, אבל בפועל אבותינו הקדושים
הם מתווכים לנו, מגשרים בין התורה האלוקית השממית הזו למציאות הטבעית. אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד במידה שלו, חסד, גבורה, תפארת, לתרגם את התורה לחיי המעשה. זה בעצם תפקידנו. תפקידנו היא לא להיות רוחניים מופשטים במדרגות עליונות. הרי רק משה רבנו זכה לכך שהשם אומר לו, אחרי מעמד הר סיני, לך אמור לעם, שובו לכם לאהוליכם, דהיינו למדרגה הטבעית שלכם, ואתה פה עמוד עמדי. אתה נשאר במדרגה העליונה, אבל זה לא המדרגה השכיחה. אתה פה עמוד עמדי, אתה נשאר במדרגה העליונה שלך, אבל בעצם זה לא השאיפה של האדם הממוצע, אנשים ממוצעים כמונו, זה לא השאיפה להיות במדרגה של ניתוק מעולם המעשה, אלא לדעת איך להיות מחוברים לעולם המעשה בצורה נכונה. ולכן, כמו שאמרת בני, זה בדיוק הסיבה שאנחנו מזכירים לא אברהם, לא יצחק ולא יעקב ולא אלוהי משה. אוקיי, בפסקה הבאה, והוצאתי אתכם, כמובן יש 4 לשונות גאולה. ומה הם לשונות הגאולה? והוצאתי, ילדים תגידו, והוצאתי, והצלתי, לא שומע, וגאלתי ולקחתי. במה החמישי? והבאתי, מצוין. והוצאתי והצלתי, וגאלתי ולקחתי והבאתי. 4 לשונות של גאולה. אומר הספר, מה שכתוב, הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. אמר אדוני מורי וזקני ז"ל, כן, שבני ישראל עצמם, מה זה הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים? שלא יוכלו לסבול תאוות מצרים, וזה קצת גאולה. זאת אומרת, כשאדם מרגיש מאיסה, לא מסוגל להיות בטומאה הזאת, זה משגע אותו, הוא לא יכול לחיות, מרגיש שזה לא המקום הטבעי שלו, גם אם הוא עדיין לא קיבל תורה, זה כבר התחלה של גאולה. אם אדם יודע להתרחק מהשלילה, להתרחק מהרע, להרגיש שהרע זה לא דבר טבעי, ואגב חייב לדעת, לכן תמיד אומרים ישראל שחטא, ישראל הוא. חטא, אומרים בעלי המוסר, גם אדם שחלילה וחס עושה עבירה במזיד. ומה זה מזיד, ילדים? כמו על קשר ריכוז. מה זה? בכוונה, מצוין. אדם שעושה עבירה במזיד, אז כמובן העשייה הזו, המכוער, הוא מתכוון, הלא כוונות, יתרו בו, אמר אני עושה. אומרים בעלי המוסר, זה מקרי. מה זה מקרי? לא שאין פה כוונת מכוון, אבל הכוונה היא, זה לא הטבע שלו. זה כמו אגב, סתם, וזו אמת לאמיתה. אדם שהוא פושע, זה לא הטבע שלו. אדם ביסוד שלו הוא טוב. זה שאנשים, שאנחנו רואים בדור שלנו, אנשים גויים, מחבלים ארורים שמאבדים צלם אנוש, אוקיי? זה לא הטבע של האדם. האדם כאדם יש בו צלם אלוקים. אלא מה? יש אנשים שמאבדים את הצלם הזה ונוהגים מעבר לטבע שלהם. אז אומר השפת אמת, התהליך של הגאולה התחיל בזה שהם הרגישו שהמקום שלהם במצרים הוא לא טבעי, הם לא סובלים את מצרים. הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, תראו את השורה השנייה. וכן מה שכתוב, וימות מלך מצרים וינחום, שזה הייתה התחלת הגאולה, מה שהרגישו מרירות הגלות. עיין שם בדברי פי חכם חן. תראו איזה דבר נפלא. אתם יודעים ששואלים הרבה פעמים, למה מביאים מרור בליל הסדר? כן, למה מביאים מרור בליל הסדר? מי יודע? נו למה? מרור, כן, מרור זה על שומה, על שם שמרור חייב אותם. אז כאילו בתיאור הפשוט, מרור חייב אותם. אבל לכאורה זה לילה של גאולה. למה מביאים מרור? אלא, אומר הרב קוק, המרור שעם ישראל הרגישו מרירות במצרים, זה סימן של גאולה. זה שאנחנו לעולם לא נשלים, להוריד את הראש בפני הגויים, עם כל זה שיש פעמים שאנחנו לכאורה במציאות של חילול השם קשה וכו', אבל המרירות שעם ישראל הרגיש במצרים לימדה על החירות הפנימית שלהם, שלעולם הם לא השלימו עם העבדות הזאת. ולכן המרור הוא סמל של חירות אפילו.